ויגש יהודה, לא כתוב ויאמר יהודה, ויגש. ודאי, כדי לדבר צריך לגשת. יתר על כן, זה באמצע שיחה. פרשה יחידה בתורה, שמתחילה באמצע שיחה. באמצע השיחה ויגש. כלומר, יש פה מהפכה חריפה. ויגש, לשון התגוששות אפילו. לכן, יהודה מדבר בצורה מאוד מאוד חריפה. החריפות הזאת שהגיעה כאן לשיא התחילה מזמן. מזמן היה מתח בין יוסף ואחיו ואחים רצו להרוג אותו ובסוף מכרו אותו. עכשיו זה התהפך, יוסף הוא בעל הכוח והוא עושה להם כל מיני ניסיונות כדי לברר את מקומם עם הגביע וכו'. וכאן יהודה שוב תוקף בחריפות גדולה מאוד כמי ש... כפי שרש"י מביא. חז"ל אומרים, זה מביאים את הפסוק, הנה המלכים נועדו. הוא מלך, הוא מלך. ייכנסו דבריי לדברי אדוני. עבדך דיבר באוזני אדוני, רש"י. ייכנסו דבריי לאוזניך. אני מקווה שאתה תבין מה שאני אומר לך. כי חמוך כפרעה. פירוש ראשון או שני, אתה שקרן, אתה כמו פרעה. פרעה שקרן, אתה שקרן. אתה מבטיח ולא עושה. פירוש שני, כי חמוך כפרעה, אתה תקבל צרעת. פרעה, שרה אימנו, צרעת. גם אתה צרעת. פירוש שלישי, ירוק אותך. אני לא מפחד ממך. אני הורג אותך. חריף. אמנם, הוא לא יודע שזה יוסף. הוא חושב שזה פרעה. נכון. אבל בתת מודע כנראה, משהו פה, בתוכו, מרגיש שזה לא, זה לא בדיוק. בסוף הוא אומר לו, אבינו יעקב ירד שאולה. מה אכפת לפרעה אם יעקב ירד שאולה? מה זה? מה אכפת לו?
אבל לי יהודה אכפת. אני מזהיר אותך. תקבל סרט ואני ארוג אותך. אם כן, הייתה התנגשות בין האחים. אחר כך, אחי יוסף נגד יוסף. אחר כך יוסף נגד אחיו. ושוב, שוב, יהודה מנהיג, כי הסיבה לכך, וזה ממשיך, כן, זה גם לפני כן, רחל ולאה, גם התנגשות, ואחר כך שאול ודוד, ואחר כך מלכות יהודה ומלכות אפרים, ואחר כך בסוף משיח בן יוסף, משיח בן דוד. מה זה פה? כשהקדוש ברוך הוא יברא שבט אחד ודי, ולא 12 שבטים שרבים. תשובה, צריך 12 שבטים, כמו שיש 12 חודשים ו12 שעות ו12 חילופי י' כ' ו' כ', לכתוב בסדר זה, סדר זה, מה שנקרא שם בן י' ב'. כלומר, המציאות השלמה היא 12. ועם ישראל הוא לא עם פרטי, הוא עם שחובק את כל המציאות, כל ההוויה, כל העמים, כל האנושות. ושכר לגוי גדול, ונברכו וברכה כל משפחות האדמה. ובסנהדרין אפילו משיבים חכמים כנגד 70 אומות. אנחנו עם לאומי אוניברסלי, ייחודי, כלל אנושי. וכל הכלל אנושיות כולה, כל הגוונים של האנושי, 70, 12 וכולו, משתקפים בעם ישראל. יש יהודים שדומים לאנגלים, יש שדומים לאמריקאים, יש שדומים למרוקאים וכן. ולכן יש בעם ישראל מתחים קשים מאוד בגלל השוני, ואי אפשר להסתדר יחד, אפשר, אבל זה לוקח זמן הדבר הזה, זה לא מיד. המין האנושי התפוצץ בדור הפלגה. בהתחלה שפה אחת ודברים אחדים התפוצצו. צריך גם לאחד את המין האנושי. מי יאחד את המין האנושי? עם ישראל, שהוא גוי אחד בארץ. אבל זה אחר כך. קודם צריך לאחד בתוכי. אז נוכל לאחד את המין האנושי. חנוכה, סידור על התריה. לפי בית שמאי, פוחת והולך נגד 70 פרי החג. פוחדים, פוחדים. נגד 70 אומות. על התריה, הצביונים. המבדיל בין האומות ילכו ויפחתו עד שכל האנושות תהיה משפחה אחת. לא זהים, אבל חברים. מאוחדים
לשונות. סיסמת האיחוד האירופאי. טוב, אני יודע מי זה ישראל. United in diversity. מאוחדים בשונות. אז בינתיים יש מתחים. עד עכשיו עוד לא הסברנו. מה זה אומר, מה זה אומר. אנחנו רק מציינים מתחים גדולים. שאול ודוד, שתי ממלכות. ובסוף, משיח בן דוד ומשיח בן יוסף. למה צריך שני משיחים? אי אפשר אחד? אורות קוף סמך פסקביו. במשיח בן יוסף מתגלה התכונה של לאומיות ישראל מצד עצמם. לאומיות ישראל, עם ישראל. אמנם התכלית האחרונה אינה התגדרות, התייחדות הלאומיות בלבדה, כי השאיפה לאחד כל באי עולם למשפחה אחת, לקרוא כולם בשם השם, ואף על פי שזה צריך גם כן מרכז מיוחד, בכל מקום אין הכוונה כולה, רק המרכז, כי עם פעולתו גם כן על הכלל הגדול. משיח בן יוסף, לאומיות. משיח בן דוד, כלל עולמיות. קודם משיח בן יוסף, כי הכלל עולמיות, קריאה בשם השם על כל העולם כולו, מתוך קריאה בשם השם בתוכנו. גם בשמות הראייה, הסבר בריחות גדולה מאוד, דומה לזה, וגם בספר כל התור של הגרע, וגם במאמרי הראייה, המאמר על הרצל, ניצוץ, משיח בן יוסף. אני לא מעריך דברים מפורסמים בעניין האומה. אומר הגר"א, עלייה, התיישבות, מדינה, צבא, מלחמה. משיח בן יוסף. יהודה, בית מקדש, נבואה, קדושה, דברים מפורסמים. גם צריך להיות אחד מהספרים שלי, באריכות, כנראה ספר תל חרות. אני לא מעריך, כולם יודעים. השאלה היא, איך אתה רואה את זה ביוסף וביהודה? איך אתה רואה שיוסף הוא לאומי ויהודה כלל עולמי? איפה אתה רואה שיוסף הוא הכנה מעשית ויהודה רוחני? אגב, זה כבר שני פירושים על יהודה, רוחניות וכלל אנושיות. זאת השאלה. איך זה נדבק? הרעיונות האלה הידועים, כדאי לקרוא בספר כל התור של הגאון מווילנה, מיוחס לגאון מווילנה, תלמידי הגאון מווילנה. יש ויכוח גדול אם זה דברי הגאון מווילנה, כן, לא, כן, לא. כן. איך אתה יודע? כי הוא אומר אותם דברים בכתבים אחרים שאי אפשר לפקפק שם ממנו. אלא פה זה מרוכז ומסוגנן. הכנה גשמית, נשמה רוחנית.
איפה אנחנו רואים את זה? הוא מסביר ש... זה המובן שימות משה בן יוסף, כי צר לעבור שלב. עתיד משה בן יוסף להרג, ומלכות אמיתית באמת תהיה משה בן דוד. להרג, זה אין הכוונה להרוג אותו, אלא כמו שאומרים בעברית, הרגת אותי, מעבר הלאה. בסידורים של הספרדים, בברכת על המלשינים, כאן יתפלל שארמילוס הרשע לא יהרוג משה בן יוסף. מי זה ארמילוס? זה רומא. רומא נוסדה על ידי שני אחים, רמוס ורומולוס. ארמילוס, שנולדו מניוף, נזרקו ליער, וזאבה אחת היא נתנה להם חלב, העניקה אותה. זה הסיפורים של הרומאים. הבנו את העיקרון. ניוף. גם הנצרות נולדה מניוף, גם רומא מניוף, אבל זה לא הנושא כרגע. רק להסביר את המילה, מי זה ארמילוס, רמוס רומולוס. אז זה לא חייב להיות להרוג, אלא שלב הבא. זה נכון. התנגשות חריפה, אבל צריך להבין, בתוך המחלוקות הגדולות שיש בעם ישראל מאז ועד היום, זה לא מחלוקות כי אנחנו אוהבים לריב, זה מחלוקות כי אנחנו רוצים אחדות. לא אחדות חיצונית, מלאכותית, זה לא אחדות. זה סתם יחס מנומס. מוטי, תגיד שלום לדוד אליהו בחיוך. אמנם הוא אידיוט ומטומטם, אבל תגיד לכם, בסדר. דוד אליהו, אמנם אתה... לא, לא, לא. אומר הרב קוק בספר אורות, בתוך המחלוקות גנוזה אהבה גדולה מאוד. כי אנחנו רוצים אחדות, אבל יש אחדות מלאכותית. עמוד עין זין, פסקה קפה. סמוך לקפה דמשיכה מתרבה סגולת האחדות באומה. בגלות מפוזרים, לקפה דמשיכה אחדות. המעשים הטובים והדעות והאור אלוקי הנמצאים בצדיקים פועלים על קדושת הכלל יותר מבשאר הזמנים. הקדושה פועלת יותר. תמונה היא סגולה זו. סגולה זו של אחדות היא תמונה מוסתרת במטמון, מטמון הכוונה מסתור, של קטגוריה, הכוונה התנגדויות, כתרוגים ומריבות, אבל תוכו רצוף אהבה ואחדות נפלאה. מבחוץ אנחנו רבים, מבפנים אנחנו חברים. ודווקא בגלל שאנחנו חברים, אנחנו רבים. אם לא היינו חברים, אכפת לנו. כל אחד יעשה מה שהוא רוצה, אבל מה אכפת לי? הרי, האחים היו יכולים לומר ליוסף, המלך, אתה רוצה את בנימין,
קח את בנימין. הוא גנב. מגיע לו. במדרש. גנב בן גנבת. רחל גנפה את התרפים, קיבלת חינוך טוב. בנביא. הם צריכים בשביל זה להסתכן להרג? שיפקירו אותו. לא. מסתכנים בשבילו. אחדות. ואבינו ירד שאולה. אם חסר אחד. אחדות. אם כן, לא לשים לב למריבות. זה מריבות אוהבים. יש יותר גרוע ממריבות. מאכפתיות. תעשה מה שאתה רוצה. לא אכפת לי. אם כן, יוסף, אמרנו לאומיות, דברים מעשיים, אבל יוסף, הוא היה צדיק גדול. הוא נקרא יוסף הצדיק. מה, ואחרים לא היו צדיקים? הצדיק, בהא הידיעה. נראה אותך. שנה בבית פוטיפר ואשתו. ו-12 שנה בבית הסוהר. ומגיל 30 עד גיל, לא זוכר מתי הוא נפטר, כמה? 110. 80 שנה בבית פרעה. מקום של שפיכות דמים, עבודה זרה, גילוי עריות. ויוסף היה במצרים, רש"י. נשאר בצדקותו. נראה אותך. נשאר בצדקות. באווירה כזאת, כמו שאומר תלמיד הישיבה. בישיבה אני צדיק הדור, אני מגיע הביתה, אני מזרדר. לא הישיבה הזאת, ישיבה אחרת. מה, אתה לא מחזיק מעמד בבית? הבית שלך יותר גרוע מבית פוטיפר, ומבית הסוהר, ומבית פרעה? נו באמת. גם אסתר. שהיא צאצאית של רחל, בנימין. היא בבית אחשוורוש, והיא נשארת בעלת רוח הקודש, מדרגה עליונה רוח הקודש. אז אם יוסף יכול לעשות את זה, גם אתה יכול, כדכתיב. If he can do it, you can do so. ממצרים, איך אומרים? If you can do it, I can do. I can also do it. I can do better. זה חומרה. אני מדבר. יש גם וגם. better. זה דברים. למה אמרתי באנגלית? כי בבית פוטיפר דיברו אנגלית. גם בבית הסוהר דיברו אנגלית. מה, לא דיברו שם עברית? לא. אנגלית או שפה ארורה, דומה. הוא היה צדיק עליון. עמד בניסיון. הניסיונות של אברהם, יצחק ויעקב, לעומת הניסיון של יוסף, זה גרושים. הוא עמד בניסיון. אמנם, הוא כמעט נכשל עם אשת פוטיפר, והראה דמות אביו. אני נכשל, כי לא ראיתי דמות יעקב אבינו. כן ראית דמות יעקב אבינו. ראית בני השכל. ראית בני לימוד וכו', ודאי, מה, אתה חושב שסתם היה לו תמונה על הקיר? זה תמונה, נו. ודאי. הוא צדיק עליון, יוסף. הוא עמד בניסיון. במה הוא צדיק? הוא צדיק בכל.
אתה לא... טוב, בהתחלה הביא דיבת אמרה, יודעים, עשה תשובה. לא תמצא מידה שחסרה אצל יוסף. חסד אליך, ניחם אותם. ומידת הדין, מצרים, מחלק, בצדק, וכן הלאה. לא תמצא מידה אחת טובה שחסרה אצל יוסף. אברהם אבינו כזה, יצחק כזה, יעקב כזה, משה כזה, שיופיע אחר כך, אהרון כזה, יוסף. ושפיזין אילאין, יוסף, שמסכם את הכל. איך קוראים לזה? עיין ספירת העומר, מידת היסוד. מידת היסוד, צדיק, יסוד עולם. כדי שיהיה יסוד עולם, צריך שיהיה בו הכל. אם חסר יסוד אחד, הבית נופל. זה מידת היסוד שקולטת בתוכה את כל המידות הטובות בטהרה עצומה, ובמיוחד הניסיון הזה, טהרת הברית. זה הלוז של מידת היסוד. יש אפילו ספר, איך להתגבר על הוצאת זרע לבטלה, ספר קדום, יסוד יוסף. אם כן, יוסף הוא אדם גדול וענק, הוא לא סתם כלכלן מצרים, מרקסיסטי, פותר חלומות, פרוידיאני. הוא צדיק עליון. מורים גם אחר כך, הוא לא נוקם באחר, הוא מנחם אותם, אין לו פירור של נקמה. הם מודאגים, לא אתם עשיתם, ריבונו של המסע. לא, ריבונו של המסע, הם עשו. לא. אז... אבל קודם דיברנו על לאומיות. לאומיות, אלא אתה לומד משהו. גם הלאומיות צריכה להיבנות עם יסוד פנימי של צדקות. אחרת היא תיפול. גם הלאומיות, גם הפוליטיקה, גם הצבא. כל זה צריך בפנים יסוד יוסף. אפילו הכלכלה המצרית, ויכלכל לפי תף, עשה, הלאים את כל הנכסים, חילק בשווה, וגם משפחתו חילק בשווה. הוא הנהיג את מצרים ביושר. אז יוסף, זה לא הלאומיות היבשה. לאומיות היבשה היא תסבול הרבה קשיים, כמו היום שהיא חצי יבשה. רב קוק ביגרת, רקק, יודעים מה זה רקק? שלולית. רקק הלאומיות היבשה של דוקטור הרצל. הרצל אדם טוב וכולו, לא רוחני לילה לילה. יש אומרים, עכשיו משיח בן יוסף, מדינה, צבא, אחר כך קדושה. חכם בלילה, אם עכשיו לא יהיה לך קדושה, לא יהיה לך אחר כך ולא יישאר כלום, הכל יתמוטט. אפילו מצרים הוא סידר ביושר ובאמת מופלאים. וגם עם אחיו,
וגם נשאר צדיק. יודעים כמה פיתויים יש בבית הסוהר? ובמשת פוטיפר? ובארמון המלך? אוי ובוי. נשאר צדיק. אז אם יוסף הוא צדיק כזה, אז אם הוא יהיה שאול צדיק עצום, שאול, אחד אמר מחר יהיה שיעור על שאול. בלילה בא שאול בחלום. אתה קורא לי שאול? למחרת שאול המלך. אתה לא יודע מי זה שאול. ולמה בא רעב? שיטה אחת חז"ל בזמן דוד, 3 שנים, כי התעצלו באבלו של שאול. לא הבינו כמה האדם הזה הוא גדול וקדוש ועצום. לא הבינו. משכבו ממעלה, גופנית ורוחנית. לא היה בו דופי, שאול, חומר חז"ל. ויתנבא עם האנשים, עם בני הנביאים. אז מה הבעיה? מה חסר? ומשיח בן יוסף, מלכות יוסף, מלכות שאול, גם זה הסתבר, מלכות שאול. תשובה, שאול הוא מלך והוא צדיק. הוא לא צדיק בתור מלך, הוא צדיק בתור צדיק ומלך בתור מלך. פוליטיקה זה פוליטיקה וצדקות זה צדקות. יוסף בוודאי. איזה מצרים? מה מצרים? זה השכינה שוכה במצרים? לא, הוא בז למצרים, לא מעניין אותו מצרים, ארורים מצרים, אבל הוא בתפקיד הזה יעשה דברים טובים. יהודה זה משהו אחר. יהודה זה קדושת הממלכה, קדושת כל העולם הזה, קדושת כל ההוויה, גילוי כבוד השם בכל היש. לא, יש פוליטיקה, יש רוחניות, צריך משגיח, צריך מקש כשרות, מקש, משגיח כשרות. לא, יהודה, זה כמעט אותיות שם השם. יהודה זה סידור כל ההוויה, כמו שראינו באורות, על פי דבר השם. יהודה זה מדינה קדושה, זה מדינה שהיא יסוד כיסא השם בעולם. זה שלב מתקדם. איך קוראים לדבר הזה? לסדר את כל העולם, כל ההוויה, לאור השם. תסתכלו, ספירת העומר, מלכות, מושפיזין, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד. דוד, יהודה, אותו דבר. הוא לוקח, דוד, כל מה שיש אצל יוסף, כל הקדושה, כל הטהרה, ומעביר את זה במלכות ישראל, בהוויה, יסוד כיסא השם בעולם, וביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. ולכן, יוסף קודם לדוד. מידת היסוד קודמת למידת המלכות. בגמרא, עירובין נ"ג עמוד א',
שאול לא גלי מסכת, דוד גלי מסכת. שאול לא גילה את המסכת, מסכת הקודש העליון, הוא לא גילה את זה במציאות. שאול הוא היה צדיק, חרדל, חרדי וכולו, שהיה מלך. דוד גלי מסכת, הוא גילה את המסכת בחיים המלכתיים. כשהרב קוק היה תלמיד ישיבת צעיר, הוא ביקר פעם אצל רבו הרב, שכחתי שמו כנהוג, ודיברו שם הרב מודח את זה על הלאומיות הישראלית. אמר רב מודח על יסבר, מה זה לאומיות? משפחתיות רחבה, עם אחד, משפחה. כמובן הלאומיות שלנו היא יותר מלאומיות עמים אחרים, כי זה משפחה צדיקה. כל יהודי אוהב את כל המשפחה. איזה משפחה טובה, נפלא, אוהב עוד יותר. זה הבדל בכמות, בדרגה. אמר רב קוק, לא נכון. הלאומיות שלנו היא דבר אחר לחלוטין. לגמרי. זה לא לאומיות גויה, גויית, פלוס קומה. מכף רגל ועד ראש, אצלנו הכל אלוקי. אמר הרב אליעזר, אתה צודק. וכשהוא יצא הוא אמר, בחור הישיבה הזה יצא ממנו משהו, זה מכף רגל ועד ראש יהודה. עכשיו נכון, אנחנו בונים את המסכת, אנחנו עוד לא מגלים את המסכת, אנחנו בשלבי הכנה. כמה זמן זה ייקח ההכנה הזאת? כמובן איננו יודעים. שנים? עשרות שנים? מאות שנים? אלפי שנים? רבבות שנים? מאות אלפי שנים? מיליונים שנים? עשרות מיליונים? מאה מיליונים? מיליארד? עשרות מיליארד? סטופ. כי תוך עשרות מיליארד השמש תיכבד, יהיה פה קר, אנה להכין נרות. גם זה השמש, הרי השמש היא נשרפת בערך חצי שרוף, חצי לא, 17 מיליארד, 17 מיליארד, תספיקו לגמור את השס. אבל כדור הארץ גם אמור להיגמר קצת לפני כן, מיליארד שנה. פעם איש מדע נתן הרצאה שכדור הארץ יחלה עוד מיליארד שנה. אחד אמר, מה אמרת? מיליארד. חשבתי שאמרת מיליון ונלחצתי. אנחנו לא יודעים כל הדברים האלה. וכשכדור הארץ יחלה, איפה נלך? על הירח. אסור לצאת מארץ ישראל. האם אפשר לקחת כל ארץ ישראל, להרים עם מטוסים ולשים על כוכב נדיר? עפר ארץ ישראל, נכון. אבל קדושת ארץ ישראל עולה למעלה עד אין סוף, אז אפשר לסדר למעלה חללית ענקית שתמיד תהיה מעל ארץ ישראל. אנא לטפל בזה
עם הנהלת הישיבה, כדי שלא ניתקע בהפתעה ולא יהיה פה נשים את הישיבה, כי אוכל. קיצור, אנחנו לא יודעים. אבל בשנת 6,000 צריך להיות, רגע, ואם לא יהיה, אז תעזוב את הישיבה בגלל זה? לא. יהיה משהו, לא יודעים מה. אז אנחנו מבינים את ההבדל בין היסוד למלכות. גם עכשיו. זה עוד לא משיח בן דוד שהכל קדוש עלי אדמות. שכתוב קודש לשם על מסילות הסוס. קודש לשם זה ציץ של הכהן הגדול, הסוס. זה עוד לא. אבל מלכות יוסף, פוליטיקה, צבא, הכל הכל, אבל בקשרות, בצדקות, זה כן, צריך להיות היום. טוב, תירצנו את הקושיה עד כדי יום, מחסדי השם אלינו.